שלום ילדים, אנחנו רוצים לדבר היום על נושא שלא כל כך מדברים עליו בפורים. נתחיל במדרש שמספר שאחרי שהמן ואחשוורוש חתמו על המסמך שאפשר להרוג את כל היהודים, המן יצא עם היועצים שלו, שמח וטוב לב, לרחוב, ומרחוק הוא רואה את מרדכי. ומרדכי ראה פתאום 3 נערים, שכך כתוב במדרש, שהם באים מבית הספר, אז הוא הלך מהר לקראתם, וכשהמן ראה את זה, אז הוא רץ אחריו, כי הוא מאוד רצה לשמוע מה מרדכי מדבר איתם. ואז המדרש מספר ככה, שמרדכי שאל כל אחד, מה פסוקך? אז הראשון אמר לו, אל תירא מפחד פתאום, משועת רשעים כי תבוא. השני אמר לו, רוצו עצה ותופר, דברו דבר ולא יקום. והשלישי אמר, בעד זקנה אני הוא, בעד שיבה אני אסבול ואמלט וכו'. אז מרדכי שמח שמחה גדולה. ככה התרשם המן, לכן הוא שאל אותו, מה שמחה זו מה עושה? אז ענה לו מרדכי על הבשורות הטובות שבישרוני, שלא אפחד מהעצה הרעה שלך. מיד כתוב במדרש, כעס המן ואמר, באלו התינוקות אני שולח ידי תחילה. המן מבין שהיהודים זה עם אחד. כמו שהוא אומר לאחשוורוש, עם אחד, למרות שהוא מפוזר ומפורד בין העמים, מה כל כך הכעיס אותו? כתוב במגילה, מרדכי לא יכרע ולא ישתחווה. כולם משתחווים להמן, הוא לא משתחווה. וימלא המן חימה. על מה? ויבז בעיניו לשלוח יד למרדכי לבדו. כי הגידו לו את עם מרדכי. המן מבין שאין לו פה סיפור רק עם יהודי אחד. יש לו פה סיפור עם עם שלם. ולכן כתוב, ויבקש המן להשמיד את כל היהודים, עם מרדכי. הוא מבין שזה עם מיוחד, והוא מאוד מפריע לו בעולם, להמן. לכן הוא רוצה להשמיד את כל היהודים. בזמנו אמר היטלר פעם, יימח שמו, שהמגמה שלו זה להרוג את כל היהודים. והוא כתב במכתבים שהוא שלח, שאם הוא יהרוג את כל היהודים, אבל יישאר יהודי אחד, אפילו אם הוא לא הלך לבית ספר דתי ולא למד תורה, הוא אומר, לא עשינו שום דבר. כי היהודי הזה יחזיר את הכל, ועם ישראל יצוף מחדש. מרדכי פחד שזה המצב. הרי כולם השתחוו להמן, עבודה זרה. וכולם השתתפו בחגיגה של אחשוורוש. יש רושם שבאמת כל העם היהודי הולך. מזה פחד מרדכי. והוא התפלא האם יש באמת זיקה של יהדות עדיין אצל עם ישראל, אצל יהודים. ולכן כשהוא ראה את 3 הנערים האלה, הוא חיפש לראות האם יש באמת את הנקודה היהודית הפנימית אצל הילדים. אבל איפה הוא חיפש את זה? לא בבית ספר. שם זה לא חוכמה. שם יש מסגרת, יש מורים. הוא רצה לראות, כמו שכתוב במדרש, שהוא ראה אותם באים מבית הספר, ברחוב. האם את זיק היהדות הזה, של ביטחון בהשם, של אמונה שהכל יהיה בסדר, זה קיים אצלהם באופן פנימי, גם כשלא יושבים בכיתה. זה מה שהוא חיפש. לכן המדרש מדגיש שהם באים בבית הספר, והם אמרו לו, רוצו עצה ותופר וכו'. וכשהם אמרו לו את הדברים האלה, אז הוא שמח, כי הוא ראה שזה באמת, אפשר לומר, בטבע שלהם, בפנימיות שלהם. בפרקי אבות כתוב, דברי תורה לא יהיו עליך חובה. אבל אתה לא יכול לפתור עצמך מהם. מה פירוש דברי תורה לא יהיו עליך חובה?
אז היום רש"י, גם מפרשים מסבירים, אל תלמד תורה כי זה חובה. אלא מה? יש חובה ללמוד תורה. לכן כתוב בסוף, אי אתה רשאי להיפטר, לפתור עצמך מהם. אבל אתה לא תלמד בגלל החובה. אתה תלמד בגלל שיהודי לא יכול לחיות בלי תורה. יש על זה משל יפה שהגמרא מספרת שרבי עקיבא, בניגוד לגזירות של הרומאים, היה מקיל קהילות והיה מלמד תורה. אז היה שם איזה גוי שהיה לו קשרים עם הרומאים, קראו לו פפוס בן יהודה. ופפוס שאל אותו, מה, אתה לא מפחד מהרומאים? אז הוא אמר, אני אמשל לך משל. תראו לעצמכם ששועל הולך על שפת הנהר, והוא רואה דגים, והוא מאוד מתאבל לאכול דגים. אז הוא אומר להם, אולי אתם רוצים לעלות ליבשה, נחיה ביחד? אמרו לו, תגיד, אומרים שאתה חכם, אתה סתם שותה. אנחנו במקום חיותנו, איפה זה במקום חיותנו? בתוך המים. אנחנו חוששים, יבואו דייגים, יצודו אותנו. אז אתה מציע לנו לעלות מחוץ למים? אמר רבי עקיבא, זה הנמשל. כתוב, כי הוא חייך באורך ימיך על התורה. אז במקום חיותנו אנחנו מפחדים. אז אתה מציע לנו להפסיק ללמוד תורה? אי אפשר בלי תורה. השאלה אם זה רק כתוב בספרים, או שזה מופנם אצל כל יהודי. יהודי צריך לדעת שכמה שזה חובה, חובה דתית, תורנית, אבל זה פשוט הטבע שלנו, אי אפשר לחיות בלי זה. כך סידר הקדוש ברוך הוא את עם ישראל. יש בגמרא במסכת שבת כתוב שכל מצווה שישראל קיימו בשמחה, אז היא מתקיימת אצלהם עד היום בשמחה. ומה שלא קיימו בשמחה, אז היא באמת הרבה פעמים מתבטלת. אז למשל אומרת הגמרא, מצוות מילה. ישראל קיימו במצווה, כמו שכתוב בתהילים, שש אנוכי על אמרתך כמוצא שלל רב. מה שקיימו בשמחה זה הפך להיות טבע אצלנו. אין כמעט יהודי שמבטל את המצווה הזאת. בפורים יש הרבה מצוות והרבה מעשים, ורוקדים ושותים ושרים ומחפשים ומחלקים מנות, יש המון דברים לעשות בפורים. אבל צריך להרגיש את החובה הפנימית הזאת, את נקודת היהדות, להביא את זה לידי ביטוי, להיכנס לבית המדרש, להיכנס לבית הכנסת וללמוד קצת. לא יכול להיות שיעבור יום אחד בלי לימוד תורה. זה מה שחז"ל מדגישים כשבאים מבית הספר, לא בתוך הבית ספר. בתוך הבית ספר זה לא חוכמה גדולה, אלא כדי שירגישו שזה לא בא כחובה וכפייה, אלא מתוך רצון בגלל הזיקה שלנו לתורה. לכן כל ילד צריך להרגיש את החובה הזאת וליישם אותה. אני חושב שזה מה שכתוב, שהדור קיבלוה בימי אחשוורוש, כי במעמד הר סיני היה קבלת התורה, כמו שחז"ל אומרים, אפילו כפה עליהם הר כגיגית, ושמעו את אלוקים מדבר מתוך האש, ראו את הקולות ואת הברקים, זה עניין אחד. פה בפורים צריך להראות את הזיקה האמיתית שלנו, שזה הפך להיות חלק מאיתנו, ואת זה אנחנו צריכים לבטא כשאנחנו מעצמנו, מחוץ לבית ספר, יושבים ולומדים קצת. אז שיהיה פורים שמח.